חן, בשנה האחרונה שב לחזית חקר המקרא אחד הנושאים השנויים במחלוקת בנתונים בוויכוח מאז אמצע המאה ה-19, לפני 150 שנה בערך. חזרתו לחזית המחקר של הוויכוח נעוץ במחקרו של חוקר ישראלי צעיר בשם עידן דרשוביץ, שחקר את הנושא במשך למעלה מארבע שנים, פרסם מאמרים, ערך כנסים וכתב ספר גם על ממצאיו ועורר את הדיון מחדש. היה או לא היה, אמיתי או מזויף. ובכן, סיפור המעשה מתחיל ברוסיה הצארית, בעיר בשם קמניץ פודולסקי, היום זה אוקראינה. בשנת 1830 נולד למשפחה יהודית בשם וילהלם, משה וילהלם שפירא. בגיל 25 הוא המיר את דתו לנצרות, והיגר לירושלים, לעיר העתיקה, ופתח ברובע הנוצרי חנות שבה הוא מכר מזכרות ועתיקות בעלי ערך. קצת רקע, במאה ה-19 החלה התעניינות רבה בארכיאולוגיה. תחילתה של ההתעניינות הייתה ב-1799, כאשר נפוליאון כבש את מצרים וגילה את אוצרותיה של האימפריה הפרונית. אפילו שהצרפתים לא נשארו זמן רב במצרים, בחמש שנות שהותם, הביא לשם נפוליאון חוקרים שהחלו ללמוד את תולדותיה של מצרים העתיקה. אז גם התגלתה אבן הרוזטה, שבעזרתה הצליחו לפענח את השפה המצרית, את ההירוגליפים, והתרבות המצרית לפתע התגלתה במלוא הדרה. התגליות הללו סחפו את האזור כולו, וחיפושים אחר ממצאים ותגליות ארכיאולוגיות התגלו גם בכנען, פלסטינה, במערב ובמזרח הירדן. גילוי מצבת מישה ב-1868 סחף את חובבי הארכיאולוגיה לצאת ולחפש ממצאים ארכיאולוגיים. על המצבה הייתה כתובת של מישה, מלך מואב, שמלך באמצע המאה ה-9 לפני הספירה, ובכתובת מתואר אירוע שמסופר בספר מלכים. מישה מתפאר כי הצליח להסיר את עולו של בית עומרי. גילוי המצבה הביא לגידולו והתפתחותו של שוק העתיקות, אבל במקביל הביא גם לגידול בשוק הזיופים. את התגליות והחפירות ביצעו בעיקר פקידים שהיו בשירות בירושלים. ענף הארכיאולוגיה עוד אז לא היה כל כך מפותח. נזכיר את צ'רלס וורן, שהיה קצין בחיל ההנדסה המלכותי, ושימש בתפקיד בירושלים. הוא היה זה שחפר וגילה בעיר דוד את הפיר המפורסם מעל נקבת השילוח, שנקרא על שמו פיר וורן. חוקר אחר היה שארל קלרמון גנוד, נדבר איתה, נדבר בו, שהיה דיפלומט ושרת בשגרירות הצרפתית בירושלים. הוא היה זה שרכש את שברי מצבת מישה ודאג להעבירם למוזיאון הלובר. משה וויליאם שפירא עשה כאמור בחנותו במכירת ממצאים ועתיקות. הוא בעצמו הסתובב רבות אצל הבדואים באזור מדבר יהודה, רכש מהם ממצאים, את מרביתם היה מוכר למוסדות, לאספנים, למוזיאונים הגדולים באירופה, ועד מהרה הפכה חנותו לכתובת לבדואים שמצאו עתיקות. במהלך הזמן הזה הוא התעשר מעיסוקו, ואף רכש לו, לאשתו ולשתי בנותיו, את בית המגורים, ארמון, פלס, המוכר כיום כבית הנתיכו בירושלים. בשנת 1873 הוא ספג מכה קשה, כאשר מכר למוזיאון בברלין חרסים מואביים שהתבררו כזיוף. להגנתו שפירא טען כי כשהציע אותם למכירה, הוא הזהיר כי ייתכן שהם זויפו. לפי דבריו של שפירא, בשנת 1878 הגיעו לידיו פרגמנטים של יריות אור, אותם מצאו שני בדואים במערה, בצד המזרחי של ים המלח בירדן, ליד וואדי אל מוג'יב. היריות היו עטופות בבד פשטן. על יריות הפשטן היה מעטה שחור דביק שנראה כמו זפת שדבק בהם. ובעזרת שייך מקומי הצליח שפירא לרכוש מהשבט הבדואי הג'איה 16 יריות אור שהיו במצבי שימור שונים. הוא רכש את כולם במחיר צנוע. בבחינת המגילות הללו שהוא ערך לאחר מכן,
הסתבר לו כי מדובר בשלושה עותקים של אותו כתב יד. אחד מהם היה כמעט שלם, השני היה שלם בחלקו, והשלישי היה פגום וכמעט בלתי קרי. כתבי היד היו כתובים בכתב העברי הקדום, כתב היד שהיה בשימוש בתקופת בית ראשון. שפירא עבד על פענוח המגילה והכין תעתיק של הטקסט הכתוב בו, ובשנת 1883, 5 שנים אחרי שקיבל ידיו את הממצא ועסק בפענוחו, נסע שפירא לאירופה כדי למסור את המגילות לבחינתם של מומחים, כדי לוודא את ערכם ואת האותנטיות שלהם. הוא כינס כמה מומחים בברלין, ועל פי עיתון הטיימס הלונדוני בכתבה מהסירי ביולי 1883 כתוב, הוועדה ישבה ובחנה את הממצא וקבע כי מדובר בזיוף. עוד נכתב שם, אף שהיה מקום לערוך בדיקה כימית, הוועדה לא מצא מקום לעשות זאת. שני חוקרים גרמניים ידועים, הרמן גוטה ואדוארד מאייר, ישבו לפענח את הטקסט ולבדוק את המגילות. ומאחר ובאותם ימים טרם היה שימוש בצילומי אינפררד, הם ניסו טכנולוגיה חדשה על ידי שפשוף הטקסט באלכוהול. אולם הם עשו את בדיקתם בתנאים ברועים, אור חלה, זכוכית מגדלת, ולא הצליחו לקרוא בצורה ברורה את הטקסט. גוטה, שבתחילה חשב שמדובר במסמך אותנטי, שינה לאחר מכן את דעתו. למרות התגובות השליליות שקיבל בגרמניה, שפירא התעקש ושם פעמיו ללונדון והציע את המגילות למוזיאון הבריטי. המוזיאון הבריטי אכן גילה התעניינות רבה במגילות, ומאחר ושפירא היה מוכר במוזיאון הבריטי, כי בעבר הם כבר רכשו ממנו כ-250 ממצאים ועתיקות, לכן הייתה כלפיו הערכה. הסכימו לצעתו למכור תמורת לא פחות ממיליון פאונד, ובלבד שאכן המגילות הן אותנטיות, מדובר בסכום עתק. המוזיאון העמיד את המגילות לבחינה ומינו את כריסטיאן דוד גינזבורג כדי שיבדוק את אמיתותן. במקביל הוצגו לציבור שני פרגמנטים שהיו מוגנים מאחורי ויטרינת זכוכית. פרסום המגילות יצר גל התעניינות, ושפירא, שפרסומו הגיע לשיא, אף נפגש עם ראש ממשלת אנגליה דאז, ויליאם גלדסטון, שבא למוזיאון לראות את הממצא. גינזבורג הכין העתק של המגילות, אשר נשמר עד היום במוזיאון, ולמעשה זה העתק עליו מסתמכים הפלאולוגים בניסיונותם לבחון את אמיתות המגילות על פי צורת האותיות, ועוד נשוב בהמשך לדון בכך. מבקר אחר במוזיאון היה שארל קלרמון גנו, מיודעין וממצבת מישה. הוא היה זה שרכש את שברי המצבה מהבדואים והעבירם ללובר, שם הם חוברו יחדיו ומוצגים עד היום. קלרמון גנו הכיר את שפירא היטב מירושלים, והיה ידוע כיריבו הנקמני. גינזבורג אפשר לקלרמון גנו לעיין רק כמה דקות במגילות, ובתנאי שלא יפרסם את דעתו עד למסקנות הוועדה. למחרת בבוקר, פרסם קלרמון גנו את דעתו הנחרצת, המגילות מזויפות. באותן כמה דקות ששעה קלרמון גנו עם המגילות, הוא הגיע למסקנה ששפירא השתמש בקלף, בקלף שאותו הוא גזר משולי ספר תורה תימני, שהיה בידיו, ובעיריית הקלף השתמש לזיוף. לאחר מכן, גם גינזבורג פרשם את מסקנותיו שהמגילות מזויפות, והוא מנה לכך שתי סיבות. הסיבה הראשונה, אכן, כפי שטען קלרמון גנו, חלק מהמגילות הקלף נחתך משולי ספר תורה, שהתאימו לספר תורה תימני, מאחר ושפירא עסק במסחר בספרי תורה תימניים, הוא אפילו מכר למוזיאון אחדים מהם. הסיבה לקביעה הזאת היא שהמגילות היו חתיכות ישר בצד אחד, ואילו מהצד השני הם היו גסות. לדעת המומחים אז, אי אפשר שאחרי כל כך הרבה שנים יישארו המגילות חתוכות בקו ישר. הסיבה השנייה שבגינה גינזבורג טען שהמגילות מזויפות,
היו שגיאות שהוא מצא בטקסט העברי, שלדעתו חלקן נעשו על ידי יהודי אירופאי. שתי הסיבות הללו, כשגמו לגינסבורג להכריז על המגילות כמזויפות. אף שגינסבורג לא האשים את שפירא בזיוף, לא היה בכך במקום לרב לספק, שפירא היה גם אירופאי, והוא גם שכר בספרי תורה תימנים. פרסום התוצאות העמידו את שפירא באור שלילי, שפירא תואר כבדיחה, כנוכל, וקריקטורה אנטישמית פורסמה בטיימס הלונדוני. בו שפירא נראה כיהודי, והדיון עוטף מאצבעותיו. שפירא קיבל את גזר הדין קשה, ובעקבות האישום שהמסמך מזויב, הוא כתב מכתב לגינסבורג. וכך הוא כותב, אני תרגמתי את זה. דוקטור גינסבורג היקר, הצגת אותי כבדיחה וכטיפש, כשפרסמת והצגת דברים בהם אתה מאמין שהיו זיוף. אינני חושב שאוכל לשרוד את הבושה. אינני משוכנע שהמגילות הם זיוף, אף שקלרמון גנו כתב זאת. עזוב את לונדון בעוד יום או יומיים לברלין, שלך, משה וויליאם שפירא. המכתב הזה הגיע לידי הטיימס שפרסם את המכתב, וכתב שלמרות הסגנון המאיים של שפירא, איננו מאמינים שיממש את איומיו ויתאבד. שפירא עזב את לונדון, אבל מעולם לא שב לירושלים, לאשתו ולשתי בנותיו. לאחר 6 חודשים, בהם נדד באירופה, הוא שם קץ לחייו בחדר קטן במלון ברוטרדם, ב-9 במרץ 1884. עד כאן סיפורו הטרגי של שפירא וסיפור המגילות. לפני שניכנס לתוכן המגילות, בואו נבדוק את שתי הטענות העיקריות שגרמו לגינסבורג לקבוע כי המגילות מזויפות. לכמה מהמגילות, לא לכולם, היה קצה אחד חתוך ישר, חלק, ואילו הקצה השני חתוך גס, לא ישר. זה שימש כהוכחה שהמגילות נחתכו לאחרונה, מאחר והאמינו באותה עת שכתבי יד עתיקים לא יכולים להיות עם קצה חלק וחתוך ישר. למעשה לדברי גינסבורג, קצוות ישרים לאורך שנים נעשים גסים ומרופטים. ואז, 60 שנה לאחר מכן, נמצאו מגילות ים המלח בקומרן, 1946-1947. מדהים! עד כמה הסיפור מציאת המגילות בקומרן דומה לסיפור המגילות של שפירא. שני בדואים שחיפשו במערות שמעל קומרן מצאו את המגילות ומכרו אותם לכל המרבה במחיר. המגילות שנמצאו בקדי חרס היו ארוזות במצב דומה, כמו שנמצאו מגילות שפירא. הן היו כרוכות בירידת פשטן, ועל הבד אכן הצטברו כתמי זפת, וכנראה נפלט מאור חרס. מהאור של המגילה. גם שם נמצא כי חלק מהמגילות הללו שנכתבו בין המאה השנייה לפני הספירה למאה הראשונה לספירה, היו בדיוק באותו המצב כמו המגילות של שפירא, היינו חתיכות ישר בצד אחד. הנה אתם רואים כאן את מגילה של פשר חבקוק ממערה אחת, וכאן אנחנו רואים את ספר תהילים, תראו איך שלמעלה קו ישר, ולמטה באמת זה החול, ובדוגמה השלישית יש לנו את מגילת המקדש, שגם היא ישרה בצד אחד, ואילו בצד אחר היא החולה ובלויה. ובכן, האמת היא שגם תגלית הזו של מגילות מדבר יהודה, מגילות ים המלח, לא עברה בשקט. ב-1949 פרסם החוקר סולומון צייטלין, שהיה מומחה לתקופת בית שני, שהמגילות הללו מזויפות. מדבר על מגילות ים המלח. בטיעון מעגלי, כן, כשהוא מסתמך על מגילות שפירא, כמו שהם היו שם מזויפות, גם זה מזויף. כמובן שברור היום, לעל כל צל של ספק,
כי מכל מגילות ים המלח אינן מזויפות. ובכן, אכן נמצא כי בכמה במגילות ים המלח היו שוליים חתוכים ישרים, מגילות בנות למעלה מ-2000 שנה, ממצא המגילות מים המלח שומט את הטענה הראשונה של גינסבורג, בגינה פסל את המגילות. הטענה השנייה, בגינה נפסלו המגילות, הייתה כי בטקסט שלהם היו שגיאות שרק יהודי, פולני או רוסי יכול לכתבן. למשל, השימוש בחטא או בחף. אנחנו יודעים שבמזרח משתמשים בחטא ובחף ולא בחף. יהודי אירופאי לא מכיר את ההבדל בהגייה והשתמש בחף במקום בחטא. כשמביאים את הדוגמה של הפסוק הבא מתוך ספר דברים ובמקביל גם מתוך המגילה. ונלכוד את כל הרב בעת האי, לא הייתה קריאה אשר לא לקחנו מאיתם, 60 עיר כל חבל ארגוב ממלכת אוגו בבשן. ובכן, בספר דברים, נוסח המסורה, חבל רשום כפי שאנחנו מכירים בתור חטא, ואילו במגילה זה כתוב בחף. באים ואומרים, פשוט סייפן אירופאי לא יכול להבדיל בין חטא לחף. אבל, מה שהם לא יודעים, שבמגילה למשל, שנמצאה בים המלח, מהתקופה החשמונאית, 4Q450, מופילה מילה חסר, עם המילה חף, חסר, בצורה כזאת. כך שהשגיאות הללו, אז עוד לא היה יהודי רוסי או פולני שיכל לכתוב בשגיאה. אם כן, שתי הטענות שבגינם נקבע כי המגילות של שפירא מזויפות נמצאות כשגויות במבחן הזמן. ברור היום כי שתי הטענות הללו נופלות לאור הממצא הארכיאולוגי של מגילות מדבר יהודה. כמובן שאם היה בידינו היום פיסת אור אחת מהמגילות הללו, יכולנו בבדיקת פחמן 14 לבדוק את מקוריותן. גילויין של מגילות ים המלח פתח מחדש את הוויכוח על האותנטיות של מגילות שפירא. בשנת 1947, בעקבות גילוי המגילות של ים המלח, נזכרו החוקרים כי סיפור גילויה נראה כבר בעבר, ודומה למגילות שפירא שהוכרז אז כזיוף. ולפתע קמו מערערים על ההחלטות הקודמות של הפוסלים, והמחלוקת הוצתה מחדש, והתלקחה מחדש. אבל בהיעדרו של כתב היד, דחו בחירי החוקרים את הטענות, ולא נותרה להם ברירה, אלא לאשר שהמגילות אכן זויפו. היום, בראייה לאחור, ברור לנו מדוע התקשו ב-1883 לקבל את אותה אותנטיות, כשאין לנו פחמן 14, אין לנו אפשרות לבדוק אותנטיות, או עתיקות של דברים אורגניים. בשנת 1883 לא היו האמצעים לבדוק גם טקסטים עתיקים שהופיעו על קלף פפירוס או על אוסטרוקון, על קלף פפירוס או על אוסטרוקון. אי אפשר היה אז לקבל שאור של כבשה יחזיק מעמד זמן כה רב בתנאי ים המלח. ההבנה שאכן זה ייתכן הסתברה רק 60 שנה מאוחר יותר כשהיו לנו את המגילות. הסיבה השנייה זה ששפירא היה לו עבר שלילי, הזכרנו את זה. לפיו היה מעורב כ-10 שנים קודם לגילוי המגילות בסקנדל שניתן בו כמחר זיוף למוזיאון בברלין. ואף שהדבר היה מזמן, ולמרות הצטדקויותיו של שפירא, העניין עדיין היה כקטם על שמו. ולבסוף, באותה עת חקר המקרא היה בראשיתו, חקר המקרא המודרני, ולא היה מספיק מידע על מקורו של ספר דברים והיכולת לבדוק מבחינה טקסטואלית, לבדוק את הטקסט. חוקר צעיר ישראלי מאוניברסיטת פוסדם, בן 38, עשה את הדוקטורט שלו באוניברסיטה העברית, חקר במשך 4 שנים את המגילות והשתכנע באמיתותן. ולא רק באמיתותן, אלא הוא קבע גם את זמן כתיבתם למאה השביעית לפני הספירה. הוא טוען כי מדובר בנוסח הראשון, הקודם לספר דברים, או כפי שחקר המקרא קובע, כי מדובר במקור די, אחד מ4 המקורות מהן נכתבה התורה, על פי השרת התעודות של ולהאוזן.
דוקטור עידן דרשוביץ יחל לחקור את הסיפור המגילות לפני 4 שנים. הוא כותב, כמעט מיד הרגשתי, זה לא יכול להיות זיוף. כאשר הוא פענח את הכתב העברי הקדום, ראה לפניו טקסטים מתוך ספר דברים. ככל שהעמיק בנושא, היה ברור לו שמבחינת התוכן אין כל אפשרות שהטקסט הזה היה מזויף. וכפי שתראו גם אתם מיד, לא ייתכן שזייפן במאה ה-19 יכל לזייף את הטקסט. אבל אתם יודעים, להוכיח אותנטיות של ממצא זה הרבה יותר קשה מאשר להוכיח שהוא זיוף. דרשוביץ נרתם למשימה, ואחד הדברים הראשונים שעשה היה לחפש את ניירות העבודה של ויליאם שפירא. אנה מגדלנה, אלמנתו של שפירא, מסרה את המסמכים עליהם עבד בעלה לידי פרופסור הרמן סטראק באוניברסיטת ברלין. משם הם נמסרו לקוניגליש ביביולוטק, שם הם נמצאים עד היום. אף אחד לא בדק אותם, את המסמכים הללו. עידן נסע לשם, ובין החומרים שמצא, היו 3 דפים כתובים בעברית בדיו בצבע סגול. המסמכים הללו, שמעולם לא נחקרו ופורסמו, מנקים את שפירא מאשמת הזיוף. אלו היו ניירות העבודה של שפירא. בניירות הללו הוא כתב בכתב יד את התעתיק של המגילה. על התעתיק של הטקסט שתרגם שפירא היו כמה סימני שאלה והערות שרשם בשולי המסמך. אפשר לראות כי אחרי שתרגם 5 שורות הוא שב ומחק ותיקן. בכמה מקומות הוא סימן בעיגול את התעתיק, הוסיף סימן שאלה ואף רשם עליו שעליו לבדוק את פשר המילה. הרישום שעשה גם כולל כמה שגיאות. ברור כשמש ששפירא התקשה להבין את הטקסט, ולכן לא ייתכן שהוא יוצרו. אני אביא לכם רק דוגמה אחת שתראו מתוך ספר דברים, פרק ב', פסוק 20. תראו איך שפירא, אני מראה לכם כאן למעלה, אתם יכולים לראות את מצד שמאל בטבלה, את הטקסט של המסורה, של ספר דברים, מימין את הטקסט המתורגם של שפירא, התעתיק שלו. וכאן כתוב, רפאים ישבו בלפנים, והמונים יקראו להם זמזמים, עם גדול ורב, ורם כענקים, וישמידם אדוני מפניהם, וירשם וישבו תחתם. שפירא טעה במילה וישמידם, ובמקום וישמידם הוא כתב ויישם, אפשר לראות למטה, כן? יש עם סימן שאלה, הוא כתב ויישם אותם ורשם סימן שאלה, זה מופיע כאן על הנייר שלו. זאת אומרת, הוא פשוט טעה בתעתיק, כי הוא פשוט לא הבין את זה, והוא מסמן סימן שאלה. כל העניין הזה הוא מדהים, מכיוון שהעיוד הזה, בניירות העבודה של שפירא, נותן אפשרות כניסה למוחו. אם הוא זייף, או אפילו ידע לזיוף, אין בזה היגיון, שהוא ישב, הקדיש שנים לפענוח הטקסט, כדי להבין, ואפילו הוא שקע לא פעם אחת. עידן דרשוביץ למעשה מזכה את שפירא מאשמת הזיוף או מכל חשד שהמגילות זויפו. במגילה היו כ2,000 מילה הכתובות בעברית, בעברית העתיקה, לא בעברית המרובע, לא בכתב המרובע המוכר לנו היום. ותוכנה הכיל תקציר של ספר דברים המוכר לנו היום. הטקסט של המגילות כולל נוסח חדש של 10 הדיברות, של שמע ישראל, של הברכות והכללות, אבל ההבדל הגדול והמשמעותי הוא שהטקסט הקדום שבמגילות איננו כולל את קובץ החוקים. כל פרקים י"ב עד חו"ב אינם מופיעים במגילה, וכולם הם פרקי החוק. עידן גם מצביע על מקרים רבים של הבדלים בין הטקסט של המגילות לזה של ספר דברים, שנחשבו במחקר המודרני כתוספות מאוחרות, ואני אביא לכם בהמשך כמה דוגמאות. אבל לפני שנעסוק בתוכן ונראה כי אי אפשר לקבל שהטקסט דויף, הבעיה העיקרית היא הפלאוגרפיה,
חקר הכתב. כלומר, מה הייתה צורת האותיות? ולפי צורת של האותיות אפשר לקבוע את זמנם. ובכן, ב-2019 נערך כנס בארצות הברית, ובו הציג דרשוביץ את ממצאיו. בסופו של הכנס החוקרים נחלקו. מרבית חוקרי המקרא השתכנעו כי המגילות אמיתיות, ואילו הפלאוגרפים, חוקרי הכתב, קבעו זיוף. אבל כאמור, מאחר ואין בידינו את המקור, לא נותר לפלאולוגים לבדוק את צורת האותיות על פי העתקות שהיו, אלא רק על פי העתקות שהיה להם ביד. הנה, ותראו את ההבדלים בעתקים של המגילות שהיו לנו בעתקים הללו. הנה, בדוגמה הראשונה, אתם יכולים לראות את ההבדל של האות וו. שלושת הוווים מצד שמאל, זה לפי הסקיצה שערך גינסבורג, ואילו מצד ימין, לפי הסקיצה שערך גוטה. דוגמה נוספת, זה האות קוף, שלושת הקופים שערך גינסברג, לעומת קוף שערך גוטה. ואכן, דווקא אחד מהם, אחד מהאפיגרפים, האפיגרף שחקר את מגילות ים המלח, טען, ללא הממצא המקורי, לא ניתן להוכיח את טענותיו של דרשוביץ, אך גם לא לשלול אותם. רק לשם הבהרה, מדע הפלאוגרפיה חוקר את צורת האותיות. יש התפתחות בכתב, ואותיות מהמאה העשירית לפני הספירה אינן נראות בדיוק כמו אותאות במאה השביעית או השישית לפני הספירה. ומאחר שמה שיש בידינו העתק שנעשה על ידי גוטה או על ידי גינסברג, אי אפשר לבחון את הכתב המקורי, וכל ניסיון להגיע למסקנה בעניין הזה נועד לכישלון. האפיגרפים שאמונים על בדיקת צורת האותיות אינם יכולים לעשות זאת על ידי בדיקת העתיק ולא על בדיקת המקור. סליחה. כאשר עידן דרשוביץ החל בבדיקת הטקסט, הוא הבחין בשינויים רבים בין הטקסט לבין המגילות, של המגילות לבין זה של ספר דברים. ואני אביא לכם טעימה, רק כדי שתבינו את כיוון המחקר של דרשוביץ. רק שתיים או שלוש דוגמאות מתוך עשרות שביא דרשוביץ במחקרו. וכך תוכלו גם אתם לשפוט האם הטקסט נראה בעיניכם מזויף. ובכן, אמרנו שההבדל הבולט והחשוב ביותר הוא היעדר מוחלט של החוק, פרקי החוק, מספר דברים. למעט עשרת הדיברות שכן מופיע, בשינוי צורה. ספר דברים, על פי נוסח המסורה המוכר לנו, מציג את נאומו של משה לפני כניסתם לארץ. משה מזכיר לעם את ההיסטוריה, משה מזכיר לעם את ההיסטוריה, יציאת מצרים, ומביא גם פרקים לא מעטים של החוק. למעשה כמעט חצי מספר דברים זה פרקי חוק, מפרק י' ב' ועד פרק כ"ו, והם נהדרים מהמגילות של שפירה. דרשוביץ הגיע למסקנה כי הופעת הפרקים העוסקים בחוק הם תוספת מאוחרת, מכיוון שכפי שתראו מיד, זה פשוט מפריע לזרימת הסיפור ההיסטורי שמתחיל ומסתיים בסוף הספר. בואו נראה את זה ביחד. מתנצל על הצינון שלי והצרידות. ובכן, תראו, ספר דברים מצד שמאל זה המסורית, זה כספר נוסח המסורה של ספר דברים שאנחנו בידינו היום. פרק י' פסוק 26 מתחיל, ראה אנוכי נותן לפניכם היום הברכה והכללה, ואילו מצד ימין, ואילו מצד ימין יש לנו את אותו טקסט, אגב, עידן קרא לזה Valediction of Moses, הנאום האחרון של משה, והוא סימן אותו באות V לעומת האות D של ספר דברים. אותו קטע מופיע בשני פסוקים הללו,
של פסוקים 26 עד 30 מופיע בשני הקטעים, בשני הנוסחים, ואז קורה משהו משונה. אני רק אראה לכם לפני שאני אעבור הלאה, כתוב כאן ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. זאת אומרת, אחרי שהוא מדבר על זה שהוא נותן היום, צריך להגיע ברכה והכללה. אבל לא מגיע ברכה והכללה, כי לפי ספר דברים של היום, מפרק 11, פרק י' פסוק למד א', ועד פרק חף ז', פסוק 11, מגיע כל קובץ החוקים. ואילו בפרק חף ז', פסוק 12, פתאום שני הטקסטים מתאגדים. ואלה יעמדו על הר עיבל, ואלה יעמדו לברך את העם, שני הטקסטים מתאגדים. זאת אומרת, יש רצף בין הקטע הראשון לקטע האחרון, שבתוכו מצא מי שמצא לנכון להכניס את כל קובץ החוקים. זאת אומרת, אנחנו רואים בעצם שיש כאן רצף ענייני ברור. על פי החוקרים, ההיעדר של קובץ החוקים מהמגילות מצביע על כך שהמגילות עתיקות יותר מספר דברים שלנו, מכיוון שבימי קדם אנשים שהעתיקו טקסטים מקראיים יכולים היו להוסיף, אבל בשום פנים ואופן לא לגרוע ולמחוק טקסטים שהיו עבורם טקסטים קדושים. נעבור דוגמה נוספת, עשרת הדיברות. ישנם שינויים לא מעטים בין שני הטקסטים של עשרת הדיברות. מצד שמאל אתם רואים את הטקסט של ספר דברים, מצד ימין את הטקסט של הנאום של משה, של המגילות. במגילת שפירה, הדיבר הראשון והשני נחשבים כדיבר אחד. כך כתוב שם, אנוכי אלוהים אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ולא תעשה לך פסל. קיימים גם שינויים בסדר הדיברות, וגם בתוכן, בתוכנן. אחרי כל דיבר מופיע במגילות, אנוכי אלוהים אלוהיך. וזה מה שמבדיל בין דיבר לדיבר. עמוד על שניים מהם. הראשון הוא שם האל. במקום אני אדוני אלוהיך, אדוני השם המפורש, יהודה ובאי, מופיע לאורך כל הטקסט של עשרת הדיברות, אנוכי אלוהים אלוהיך. השינוי השני הוא שבספר דברים, עשרת הדיברות מוצג בגוף שלישי. נדע לכם כדוגמה, למשל, תראו בשבת, אם תסתכלו למטה ברובריקה השנייה, קדש את יום השביעי ושבות בו, כי ששת ימים עשיתי את השמיים ואת הארץ. לא כמו שכתוב כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. הכל בגוף שלישי, ואילו כאן זה מופיע בגוף ראשון. ובכלל, כל הנושא הזה של שימוש בשם האל, לאורך כל המגילות, שם האל מופיע בשם אלוהים, אלוהים אלוהיך, ולא מלבד פעמיים, פעם אחת בפסוק הראשון, ופעם אחת בפסוק האחרון, שהוא מופיע בשם המפורש, אדוני יוד ה' וו ה'. סוג אחר של הוכחות שדרשוביץ מביא, עוסק בהבנה מדוע קטעים שמופיעים בספר דברים אינם מופיעים במגילה. ולטענה הזאת יש משמעות עצומה, מכיוון שהיא מוכיחה כי חקר המקרא שעוסק בהבנת הטקסט מאז המאה ה-19 הוא נכון, ולפיכך אפשר לומר שרובו איננו השערה כי אם עובדה. ואביא לכך שתי דוגמאות מתוך רבות שמביא דרשוביץ בספרו. הדוגמה הראשונה היא ההבדל בפסוקים הראשונים שפותחים את ספר דברים. שימו לב, הפסוק הראשון, אני מסתכל מצד שמאל ספר דברים, מצד ימין המגילה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר בערבה. אותם הדברים פסוקים גם במגילה, ואז יש קטע שלם שלא מופיע במגילה, ושני הקטעים הללו מתחברים ביחד בפסוק
האחרון, פסוק 6, אלוהים אלוהינו, אדוני אלוהינו, דיבר אלינו בחורב. מסתבר שכל הקטע הזה שמחסר, כבר נחקר על ידי חוקרי מקרא, אחרי המאה ה-19. זאת אומרת, אחרי שכבר נמסרו המגילות, אחרי 1883, כל הקטע הזה הוכר על ידי המחקר כתוספת, גם מבחינת הסגנון שלו, גם מבחינת השייכות שלו לתוך הקטע הזה. ולכן, אפשר לומר אולי, תרצו, שאותו סופר זייפן, בעצם או שהוא היה גאון, נביא, שידע שיהיה תוספת כזאת ופשוט הוריד את הקטע הזה בדיוק, בול את הקטע הזה, שלאחר שנים רבות גילו אותה כתוספת. הדוגמה השנייה שאני רוצה להביא, גם כאן יש לנו כאן תוספת, בעת היא אמר אדוני אליי פסולך שני לוחות אבנים כראשונים ועלה אליי הערה, זה פחות או יותר מה שכתוב במגילה, ואז נכנס פה קטע של ועשית לך ארון עץ. גם כאן ההבנה היא שהתוספת הזאת שמופיעה כאן היא סגנון כהני, והסגנון הכהני הוא סגנון הרבה יותר מאוחר שהוכנס לתוך המגילה במקום הזה כדי להראות שהיה עץ, היה ארון עץ שאליו הוכנסו, ואילו בסיפור של, בקטע של המגילות, העניין הזה לא מופיע. עידן דרשוביץ מתארך את כתיבת המגילות לפני תקופתו של יאשיהו, דהיינו המאה השביעית לפני הספירה, ולצורך כך הוא בדק את לשון המגילה והוא ניתח אותה עם בלשנית ישראלית-אמריקאית בשם נעמה פתאל, ויחד הם הגיעו למסקנה שהלשון מתאימה לסגנון המוכר מתקופת בית ראשון. עד כאן, לא אלעית אתכם בדוגמאות נוספות, יש עוד הרבה. אני סבור שרוח הדברים ברורה. זייפן כלשהו שזייף את המגילה והחליט להשמיט קטעים בזיופו, לא יכול היה לדעת איזה מהקטעים תהיה תוספת מאוחרת על פי חקר המקרא המודרני, ובכלל מדוע היה עליו להתעמק בעניין, הוא יכל פשוט לכתוב כמה קטעים מספר דברים ובכך לסיים את עבודתו. לסיכום, אירוני הדבר שספר דברים שחוקרי המקרא מייחסים אותו לאותו סופר, אותו ספר שנמצא במקדש בתקופתו של המלך יאשיהו בשנת 622 לפני הספירה כספר התורה. כך זה כתוב במלכים ב', ויאמר חלקיהו הכהן הגדול על שפן הסופר, ספר התורה מצאתי בבית אדוני, ויתן חלקיה את הספר אל שפן ויקראהו. התגלה ספר לפתע פתאום שלא היה ידוע, ויש כאן במחקר הישראלי יש קונסנזוס על פי חוקרי המקרא שמדובר שם בזיוף שנעשה על ידי סופרים בחצרו של יאשיהו ובראשם שפן בן אציליהו, מתוך מטרה להוכיח ציווי אלוהי על ריכוזיות הפולחן בירושלים ועל רפורמות כהניות נוספות. ולכן ייתכן שהספר שנמצא במקדש בשנת מלכותו ה-18 של יאשיהו זויף על ידי אותם כהנים שלקחו טקסט היסטורי קיים, המגילות הללו, כן? שסיפר את נאומו האחרון של משה והוסיפו לו את כל פרקי החוק אפשרי. כמובן, שאילו הייתה בידינו אפילו פיסת בד או אור מהמגילה, יכולנו באמצעים טכנולוגיים של היום להכריע בוודאות. אבל לצערנו, כנראה המגילות עבדו. והמבחן שיש בידינו לעשות הוא בשני המישורים הללו, בחינת בדיקת התוכן ובחינה פלאולוגית של צורת האותיות. לגבי מבחן פלאולוגי, כבר אמרנו
שמחר ואין בידינו את הכתב המקורי, יהיה עלינו להסתמך על העתקים השונים זה מזה, ואינם מבטיחים נאמנות למקור. לגבי מבחן התוכן, אני סבור שמתוך מחקרו היסודי של עידן, אפשר להשתכנע שהטקסט איננו מזויף. ולבסוף, המחקר של עידן דרשוביץ משאיר את השאלה הגדולה, מה אם? מה היה קורה אם לא שפירא היה מוצא את המגילות? אולי קלרמון גנו היה מוצא אותה, זה שקנה את מצבת מישה והיה יותר מקובל, והוא היה גם עקשן גדול. מה אם שפירא לא היה מתאבד? מה אם המגילות לא היו הולכות לאיבוד, או מתגלגלות אולי 60 שנה מאוחר יותר, אחרי שנמצאו מגילות ים המלח? או אולי, בכל זאת, אולי מזויפות. תודה רבה.